בואו לפתוח איתי מדבקות הולוגרמה של מיני מאוס. אוקיי, אמא שלי קנתה לי את זה. אז... סיימתי. אז ההורים שלי בעצם קנו לי את זה. הנה, אוקיי, פתחתי, יופי. הנה המדבקות, יש לי תחושה שגם בכל השאר זה יהיה אותו דבר. הנה דייזי שם גם. אוקיי. בואו נראה, רגע. אופה, אגב, רואים שם את הקינדר? כן, כאן, שם, על הכרית. יש שם קינדר, נכון? יופי, תשימו לב אליו טוב. ולא לשכוח שהיום יוצא הפרק הראשון של זה שלי. אז של הפינה שלי, אז לכו לראות. אבל לא עכשיו, כי אני עדיין אפילו לא עשיתי את זה, אז ביי.